בגובה עיניים. אני רוצה לעשות מפנה חברתי במדינת ישראל, שבו בעזרת תנועת כמוך, תנועה חברתית לא פוליטית, ללא כסף, שהקמתי לפני חצי שנה, ויש בה היום 10,880 מתנדבים, אנחנו מסיירים לכל אוכלוסיות המצוקה במדינת ישראל. מצוקה ולאו דווקא נזקקים. מצוקה נמצא כל בן אדם מתישהו בחייו. גם אני נמצא במצוקה, גם נכה נמצא במצוקה, גם בעל צרכים מיוחדים נמצא במצוקה. אם אתם תוכלו להיכנס לתנועת כמוך בפייסבוק, משם לדף הניפות, מדף הניפות לפורומים השונים, אתם תראו שיש פה את הקייס למפנה חברתי במדינה. כל יושב ראש פורום מביא תוכנית עבודה, כל מי שמתנדב, רוצה, מצטרף, לא רוצה, יכול גם לעשות אותם בסדר. ההיגיון שעובד שם הוא שאנחנו כופים על הממשלה ועל חברי הכנסת, ואנחנו לא פוליטים, לעשות תיקונים ועיוותים בחוקים הקיימים. לא עוד יהיה המצב שנכה יחשוב שאם הוא ילך לעבוד, תיפסק לו קצבה. ממש לא. יועץ משפטי, ביחד עם יושב ראש הפורום וביחד איתי, נגיש לראש הממשלה, שהוא נציג הממשלה, את רשימת החוקים ולוועדות הכנסת. מי שלא יעשה עבור זה יקבל קוץ, מי שיעשה יקבל שושנה. זהו. זאת אומרת שבבחירות הבאות כל הקוצים לא נכנסים, זאת אומרת שאין צורך בסקרי דעת קהל. יש לכם שאלות על תנועת כמוך? תיכנסו גם ליוטיוב, תרשמו תנועת כמוך, יש שם פלייליסט, יש שם סרטונים. הכל כתוב, הכל כתוב בתנועה. התנועה הזאת הולכת להיות משופלת בכל מדינות העולם למען האזרחים של אותה מדינה, ואז אנחנו עושים מזעור של העוני בעולם כולו, וזאת תשתית לשלום. זאת אומרת שכאשר אני ב-2018 מגיע עם רשת חברתית עולמית לתרומה לקהילה, לאדם החי ולסביבה, שבשונה מכמוך היא נקראת eforyou.org, היא תעשה מה שבכמוך אין, תהיינה טרנזקציות כספיות מכל הפילנטרופים בעולם, ישירות לנצרה ולא דרך עמותות שכמו אגודה למלחמה בסרטן לוקחת 70% להוצאותיה הטיפוליות. לא עוד. יהיה 1% ל-G4U, והדברים שיקרו שם הוא שהסורי יעזור לסורי, איראני יעזור לאיראני, והם ישאלו מי נתן לנו את הפלטפורמה הנהדרת הזאת, הם יבררו בהוז, ויראו שזה דוד אברהם ואיש עסקים, יקבלו אישור מהשלטונות לבצע שלום כמו בירדן ובמצרים, שזה נקרא שלום עסקי, ואז אנחנו מגיעים שוב לתשתית של שלום דרך הפלטפורמה שנקראת ליפוריו. יש למישהו שאלות? אשמח לענות. לא צריך כרטיס, תיכנסו, לא צריך, אני עובד רק וירטואלי, אין לי משרדים. תנועת כמוך בפייסבוק, תנועת כמוך, ושם גם תיכנסו גם לדייביד אברמוב, אז תראו את כל הכישורים, כולל ל-G4U.org, G4U, זה 4U, ואתם תראו איך אני עושה מחזון, קופץ מעל האסטרטגיה, ישר לטקטיקה. תודה לכם.